מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין, לקדימה. סיימתי את הבטל פאס הזה. סיימתי את כל הבטל פאס, קיבלתי את כל החרטות האלה. בקיצור, פה יש לך עוד אחד שנפתח, הנה פה למעלה, עוד יום אחד נפתח. לא יודע מה זה הדבר הזה, אבל בטוח זה עוד איזה תוספות. אני אעשה עכשיו איזה אימון קטן ככה, נעשה איזה אימון, ואז ניכנס לוורזון, ננסה עוד פעם, עוד איזה כמה ניסיונות. לנסות איכשהו לנצח שם, אבל לא נראה לי, מקום ראשון זה בלתי אפשרי להגיע, מבחינתי זה קשה רצח. אני אשים את זה פה, נראה לי, בשביל לא להסיר את המפה. איפה שם את זה? פה נראה לי, לא יודע איך זה, פה נראה לי זה. משהו כזה, שיהיה פה את המפה למעלה, קצת שמאל. ניכנס, נעשה איזה קצת להתחמם, לחמם את האצבעות, וזהו. יאללה, בוא נכנס, אני פה. לוקח את זה, יאללה, בוא נכנס. נעשה עכשיו משחק און אחד שזה, בשביל להתחמם. ואז ניכנס לוורזון הזה, נראה מה קורה שם, נקווה שיהיה קבוצה סבבה, כי עוד פעם צריך להתחמם עם קבוצה נורמלית, לשחק פעם אחת עם קבוצה נורמלית בשביל פלוס מינוס, לראות איפה כולם מתחבאים, לראות כל הדברים האלה. צלף, כבר צלף מסריח ראיתי אותו מקילומטר, כבר צלף מסריח ראיתי אותו מקילומטר, עם הסוכית המאפנו שלו. הם אוהבים להיות פה במקומות האלה. אין אחי, בוא נתרף שהוא שוכב שם עוד. אני חותם איתך 100% שהוא שוכב שם עוד. קח רימוני הזבל, קח איזה פלאש. הוא יושב שם, הוא זורק דברים, הוא יושב שם בטוח. הכלב הזה יושב שם בטוח. תראה, הוא מחה, הוא עוד שמה, מחה עוד שמה, בן אדם שם יושב אחי, הבן אדם פשוט שם יושב אחי. בן אדם פשוט שם יושב עכשיו כל המשחק. באסה לשחק עם אנשים כאלה, באסה, באסה. זהו, כלב. אין, אחי, זה באסה לשחק עם אנשים כאלה גמורים שפשוט יושבים במקום אחד וזהו, לא זזים משם. הם אוהבים גם להיות פה, לעמוד פה במקומות האלה שם בסוף, עם הצלפים שלהם. המסריחים האלה, אוהבים את הקטעים האלה שם. זה מה שטוב, לקחתי דבר כזה שהוא נותן לך רימונים, כל פעם עושה לך עוד אספקה של רימונים, זה קטלני. מישהו רץ אחר או מה? הם אוהבים גם את המקום הזה פה למעלה להיות. המפה הזאת קשה כי באים אליך מכל מיני כיוונים, אתה מבין? זה כל הבעיה פה. אין, הצלף מסריח, אין, הם אוהבים את הצלפים האלה, יא אללה. אני תופס פה את המיקום. זבל. מי יורה? מי יורה? מי יורה? אף אחד לא מחפה עליי, אף אחד לא מחפה עליי. איך אתה רוצה שתריק בוורזון? אף אחד לא מחפה עליך. אני בא לו מאחורה עכשיו. זה קשה, אתה רואה? אין, זה קשה לשחק במשחק הזה. זה קשה לשחק במשחק הזה. אתה צריך ממש שעות, שעות, שעות בשביל להתחמם, בשביל לתפוס את האצבע. אין, הם באים אליך מכל הכיוונים. הם פשוט באים אליך מכל הכיוונים פה. אולי בפוקס ככה אני זורק. אולי בפוקס הם גם. מאיפה הוא ירה? אני לא מבין. הנה, פגעתי מישהו. הם יושבים פה, בעיה, הם פשוט יושבים במקום, הנה, הם יושבים פה למשל, בבית הזה, וזהו, לא יוצאים מהבית, סתם דוגמא, אנשים, הנה. הוא יושב שם למעלה ולא יוצא משם, אתה רואה? זבל הזה. לא, עוד כאן, עוד שם, עוד שם, עוד שם, ככה, זה עוד שם. זהו, מת, זבל, מגיע לך. הוא יושב במקום הזה, פשוט לא יוצא משם. אתה מבין, זה הבעיה במשחק עם האנשים האלה.
יש פה אנשים פשוט יושבים במקום אחד וזהו, הנה, תראה. כל הקטע שמרחוק אני לא יכול לקחת את ההספקה שלי. זבל, אין, אתה הורג מישהו, מישהו אחר הורג אותך. אין לי הספקה של הכדורים, יש לי 60 כדורים. מי זה ירה? מאיפה הוא ירה? אתה רוצה שאני אשחק בוורזון ככה לבד? איפה, יקראו אותי בשניות. מי בא? ראיתי אותו. תראה, אני לבד. אני לבד פה, לבד. כולם משחקים. אני לבד פה, כולם משחקים. כולם משחקים אבשו, אני לבד. שומר לבד על ה... שומר לבד על המיקום. רימונים, יאללה, כן, בטח, בטח, כולם עליי. בטח, כולם עליך. יש פה איזה אחד זבלה. איך הוא פוגע בי אם אני בלתי נראה? בול בראש, וואו, הוא בכלל היה מופתע, הוא לא הבין מאיפה באתי לו. הוא לא הבין איך עשיתי את זה, בטוח. תראה, סתם יורי, רק יצאתי מהזה. שם, שם מתחבאים הכלבים האלה, שם מתחבאים, אין. איך הוא רואה אותי אם אני יש לי בלתי נראה למקם, במקם? אני לא מבין איך הדבר הזה רואה אותי, איך המטוס המאפן הזה רואה אותי. יש לי את הדבר הזה שאני בלתי נראה במקם ללחמרים האלה, איך הוא רואה אותי אני לא מבין. או שזה עוד לא יצא לי, לא יודע. אחד לפה, אחד לפה. איזה 3-4 הרגתי עם הרימון, בטוח. היי, כלב, תראה מאחורה. אני עכשיו יפתיע אותו. אני עכשיו יפתיע אותו, הוא יכול להבין מאיפה באתי לו. תראה, הוא בנה פה את החרטא הזה שלו, וזהו, עכשיו הוא יושב פה שעות על גבי שעות. הוא תראה, הוא שם על השיחים את הדבר הזה, ועכשיו הוא הולך לשבת פה שעות על גבי שעות. שעות על גבי שעות. הנה, יצא. הקופסה הזאת פה כבר שעות, כבר כמה ימים פה, הם לא מסדרים את הבאג הזה. הם לא מסדרים את הבאג הזה. בפרייטה פגעתי מישהו. פגעתי, לפעמים אתה פוגע במישהו עם הרימון, לפעמים אתה לא. חשבתי לראות אותי. Got one. Friendly overwatch helo in the area. 30 seconds.
hostile UAV active. Hardpoint compromised. Secure the area. Locating the next hardpoint. Get ready. דווקא שזרקתי את הדבר הזה. דווקא שזרקתי את החרטה הזה. לפחות אנחנו נצחים פה בשלב הזה. מה לקחת את זה? עכשיו צריך להיכנס לוורזון. תן לי כמה שניות, תן לי כמה סנק, ברח, זבלה. ניכנס לוורזון. יאללה, קדימה יוצאים. מקווה שזה קבוצה סבבה, מקווה שזה אנשים סבבה ולא חבר'ה גמורים. הנה, זאת נראה לי סבבה. זאת נראית לי סבבה, רצח, כן, גם זה נראה, זה אני בכלל. זאת נראית סבבה, זה גם נראה לי סבבה, אוקיי. זה גם רנק, או רנק 3, או לא יודע, או כזה, אוקיי. בסדר, חבר'ה סבבה נראה. כולם שחורים, כולם עם חליפות שחורות, כולם כמו נינג'ות. הכל טוב, הכל טוב, יאללה. איפה קופצים? מי קופץ? מה קורה? מי נגד מי? באטל רויאל? צריך לעשות משימות? מי לוקח פיקוד? הנה, הוא אומר לכאן. יאללה, בוא נזרום. לא? יאללה, לפה. הסימן שאלה זה נראה לי... לא, יש פה את הזה של הנשקים שמביא לך את הקופסאות, נראה לי זה הסימן שאלה. אבל פה יקפצו מלא אנשים. זה היה, כולם קפצו כבר? כאילו אני למה? אחרון? אוקיי, יאללה, אני קופץ. איפה כולם? כולם באוויר עוד. איזה חמורים. אמרו לפה, בסוף לשם, תראה איזה מפגרים. לך תשחק עם אנשים כאלה עכשיו, לך תשחק עכשיו עם כאלה אנשים. כולם כבר נחתו, חמורים, איך אבל לשם אבל. איזה טיפשים, יאללה, אתה מבין איזה באסה, על ההתחלה. על ההתחלה קבוצה של גמורים, על ההתחלה קבוצה של גמורים. תראה איפה הם קפצו. מה זה? ללכת מתחת למים? נו, ומה אני אמור לעשות? זה חדש, זה בחיים לא הדבר הזה, שהם סורקים את השטח ויודעים איפה נמצא כל אחד? מה זה? כאילו עכשיו אני יכול לראות, תראה, אני אשכרה רואה את האנשים. הנה, יש פה שתיים. פה יש מלא. הנה, שלי כבר מתו. איבדו אותי, טוב מאוד. טוב, אני קופץ לכאן. אני מסתובב עם נשק מאפן, כולם כבר מסתובבים בטח עם מכונות ירייה וכל הדברים האלה. הקבוצה שלי, או? הקבוצה שלי גמורה. יאללה, לפחות זה. מה זה? שאטגן, זה, יאללה. כסף, תביא. כסף, לא יודע מה אני צריך. יהרגו אותי לפני שאני אשתמש בכסף הזה בכלל. כן, כל הקבוצה שלי מתו. כל הקבוצה שלי מתו, אני לבד נשארתי. קטלני רצח. קטלני. מה זה? שאטגן. כל הקבוצה שלי מתו, אני לבד נשארתי. אני הולך לקחת את הדבר הזה. אתה מבין? זה? זה כל הבאסה פה. זה כל הבאסה פה. איפה זה? למעלה? יאללה. איפה הם? הם פה. יאללה. קאנטרט, כן. הנה, הם הולכים.
הם רוצים, הם רוצים. מובי ניר, מה שתגיד. Your squad mate lost the fight. Now they return to base. הנה. הנה, ראיתי אותם. הם פה, בתוך הבלוק הזה. הנה. אני אמות, כי עוד פעם, אני לבד ואין לי כדורים. אמרתי לך, הכל עניין של קבוצה. הכל עניין של קבוצה. הכל עניין של קבוצה. אם אתה נופל עם חבר'ה גמורים, אז אתה בבעיה. זה כל הקטע. פה אם אתה נופל עם חבר'ה גמורים, אתה בבעיה. אם אתה נופל עם חבר'ה סבבה שיודעים לשחק, אז אתה המצב שלך טוב. אבל אם אתה נופל עם גמורים, אז זה המצב, זה המצב. אתה רואה, הנה, אתה יושב פה בסורג ובריח. זה המצב. זה המצב שאתה יוצא לקרב לבד. מתוך ארבע אנשים אתה לבד. אחד מת לגמרי, אחד מת בכלל, הלך, טס לא יודע לאן, והנה אני פה. טוב, מה עכשיו פה? איפה הוא? יעלה למעלה, יעלה לאיפה? זבל, איך הוא בא משם? אבל היה צריך לבוא ככה. לא, אני לא אחכה עכשיו שישחררו אותי. אני לא אחכה עכשיו שישחררו אותי, כי זה עם קבוצה כזאת מטומטמים, אין מצב שמישהו ישחרר אותי. אין מצב מישהו ישחרר אותי. הנה, נסתכל. הנה, עכשיו הם ביחד עכשיו. אתה רואה, עכשיו הם שתיים ביחד. מה קרה פתאום ביחד? איפה היו לפני כן? מישהו שחרר אותי? לא נראה לי. אין מצב, אין מצב. זה המצב, אחי. זה המצב שאתה נופל עם קבוצה של גמורים. זה המצב. זה המצב. אתה לוקח מקום 21. זה המצב, אחי. יאללה, בוא נעשה עוד משחק. יאללה, מתחילים עוד אחד. אני מקווה שעכשיו הקבוצה, השלוש חבר'ה שאיתי, הם בסדר. אתה מבין? לא רושים לך ללכת לפה, ובסופו של דבר קופצים במקום אחר. זה קצת... זה לא עובד ככה. אתה מבין? כל הקטע זה שיהיה לך קבוצה נורמלית. אם יש לך קבוצה נורמלית, אז יש לך סיכוי להגיע למקום ראשון, או בין הראשונים, אבל אם יש לך קבוצה כמו שהייתה לפני כן, אז הסיכוי שלך להגיע למקום 21 הוא פשוט בדוק 100%. בואו נראה איזה קבוצה עכשיו אני פה. לעשות סולו, אין מצב שאני אעשה סולו כי יהרגו אותי בשניות, אני לא מספיק טוב בשביל זה. לעשות סולו זה לא, לעשות סולו אתה צריך ממש להתכוונן, שיהיה לך רגש באגודל, אתה מבין? שיהיה לך רגש באגודל. הנה, כבר אחד קפץ, זהו, הנה, זה כבר קופסה. כבר קופסה גמורים. כבר קופצה של גמורים. טוב, אני קופץ עם 3 ו-4 בקיצור, יאללה. 3 ו-4. אני קופץ עם 3, הוא נראה לי אחד, לא יודע. נראה לי גם גמור, כי 2 בכלל קפץ לכיוון אחר, זה קפץ לכיוון אחר. יאללה, אני קופץ לפה. אני קופץ לפה, קח את זה, קח את זה, קח את זה כבר, קח את זה, יאללה, לפחות נשק, אחלה, נשק יש, יופי, לפחות נשק יש. לפחות נשק יש, יאללה. לפחות נשק יש. כבר יורים, כבר יורים. זה 3, זה 3 נכנס לתוך המשאית הזאת שיורה. לא. דבר. משתגע, סתם. איזה גמורים. איזה גמורים. איזה גמורים. עם איזה אנשים אני נופל? למה אני נופל עם כאלה גמורים? למה אין פה כאלה אנשים סבבה שאתה יכול לשחק איתם? הלאה, נשקים פחות טוב. פחות נשקים סבבה יש לי. צריך מחסניות. איפה? בתוך הזה שאנמי. אז מה הוא יראה?
בואו, אחד הרק. דודה שלך, דודה שלכם. איזה מטומטם, איזה מטומטם. יאללה, לפחות אחת הרקתי. איזה טעות שנכנסתי, איזה טעות שנכנסתי למקום הזה. יאללה, הייתי צריך לחכות בחוץ. ידעתי שמישהו יבוא. אבל ככה זה שיש לך קבוצה שתבאים. הנה, סתכל, עוד אחד פה איתי. לא, הוורזון הזה בעייתי, הוורזון הזה בעייתי, באמת. או שאתה שחק עם אנשים שאתה מכיר, או שאתה פשוט כל פעם תהיה פה בכלא בגלל הגבורים האלה שאתה נופל איתם. ככה זה עובד, ככה זה עובד. אי אפשר אחרת, אין אחרת. אני אנסה סולו עכשיו, אני אנסה אחרי זה סולו. הנה, אחד הלך, יאללה, יופ. אחד הלך. אחד הלך. זה גם מקום חדש, אני לא מכיר מה זה המקום הזה. אוקיי, אז הוא בצד הזה. תפסת דגל או מה? הוא שחרר אותי, כל הכבוד. אחד שחרר אותי, כל הכבוד לו. כל הכבוד לו. אני קופץ ישר פה למזוודה, לקחת את המזוודה. אני קופץ ישר לקחת את המזוודה. הנה אני, הופה. הופה, תודה לבחור. מזוודה למעלה, באמא שלך. מה זה? מזוודה למעלה, מה אני אמור לעשות? איך אמורים לקחת אותה? בסדר, להר? יאללה, זהו. אני עם זה, קדימה, יופ. כן, כן, אני צריך מחסניות, צריך מחסניות עכשיו, צריך מחסניות, צריך מחסניות, תרגן למחסניות. מחסניות, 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 מחסניות. מחסניות, מחסניות, עכשיו זה משחק עוד סבבה, זה הבחור פה איפה, זה שהציל אותי, כחול, מספר כחול. מספר 3 הוא עוד סבבה, צריך לשחק איתו. זה לא צריך. צריך להיות קרוב אליו. איתו אנחנו יכול להיות שננצח את המשחק. צריך כסף, אין לי. יש לי כסף. איפה הוא? שיקח כסף, מה? אכפת לי. הוא הציל אותי. שיקח כסף, מה מפריע לי? שזה מה זה? מה זה הטילים האלה? יש פה מלא דברים חדשים שאין לי שם של מושג מה זה הדברים האלה. מה זה הטיל הזה שיצא פה לאוויר עכשיו, פצצה גרעינית הזה? הנה זה, מה זה? זה מה זה? זה דווקא טוב. זה אני אקח. עם זה אתה יכול לרפות את עצמך גם. זה לא צריך. מה זה הטילים האלה? לא צריך את זה, לא צריך את זה, אני צריך זה, איך קוראים לו? פלטות, פלטות. מי יורה את כל הטילים האלה? מה זה הטילים האלה? מה הקשר? זה נראה לי את הקופץ הזה ומשהו כזה טף למעלה, משהו כמו שטויות. איפה אנחנו? זה מחולק לשלוש אזורים, או-הו. זה מה זה הדבר הזה? ההפרעות? אנחנו פה כאילו. ואחר כך זה ייסגר, אחד מלי ייסגר, זה מה זה, זה כאילו פה יש חיילים נראה לי, נכון? בסטרונגהולד הזה. לא צריך, לא צריך. אני אחכה פה, כמה יש לי מחסניות? 90, וואו, כדורים קצת, על הפנים.
עכשיו לפתוח את המצנח בזמן? איזה שטויות. בוא, בוא תרים אותי, בוא. מי זורק? עכשיו לפתוח את המצנח בלי שהמשחק ייתקע זה יהיה מצוין. אני מבין שהם הולכים להישאר פה כי יש פה את הדבר הזה, את החנות, שאתה יכול לקנות דברים. אז אני מבין שהחבר'ה יישארו פה. הנה יופי, הגז נסגר. זה מה זה? Assault rifle here. כסף. כדורים, זה. זה לא צריך. מישהו נפגש שם, או? פלטה אחת תביא. יש יריות שם. מי יורה? לא הבנתי. אחי, עזוב אותי מוורזון, באמת. זה לא בשבילי הקטע הזה. זה פשוט לא בשבילי. זה לא בשבילי הקטע הזה. עזוב אותי מוורזון, באמת. זה לא בשבילי הקטע הזה. זה לא בשבילי הקטע הזה. זה או שאתה נופל עם חבר'ה שהם סבבה או שאין, אי אפשר לשחק פה, אי אפשר לשחק פה, תראה, הורגים אותך כל שנייה, זה לא עובד ככה. זה לא בשבילי הוורזון הזה, זה או שאתה צריך ממש להתחרה על הוורזון הזה או לא יודע מה. בפוקס הרגתי אותו, בפוקס הרגתי אותו. אבל עד פעם, גם מה אני יכול לעשות עכשיו? אני לבד. הנה, מספר 3, איפה הוא? מובינג. כן, בטח. מחק כזה. יש אנשים פה חרשו על הוורזון הזה, יודעים כל פינה במפה המאפנה הזאת, אתה מבין? אני פעם שלישית, פעם שנייה, לא פעם שלישית, פעם שנייה מסוים. מה זה רחפן הזה? לא יודע מי בא, מה קרה? מאיפה הוא בא הבחור? זה קשה, איך אפשר לשחק ככה זה קשה? מה זה? מוקש למה לקחת? לא, במקום בקבוק תעבירה, אתה עדיף. עדיף אני אקח את הבקבוק תעבירה. מה יש לי? אקדח, תביא את זה. זה נראה לי יותר טוב. לפחות כדורים יש, סבבה. בקבוק תעבירה לא, עדיף אני אקח את זה. איפה הוא? רוצה ג'יפ למה? פה עם צנף, אם יש לך צנף אתה מלך, אתה מבין? אתה נמצא באיזה מקום ואתה יורה פשוט באנשים, זהו. זה לא כסף, תביא שיהיה, לא יודע למה, כי עוד שני הורגים אותי גם ככה, זה לא משנה. זה תביא פלטות, עוד כסף, עוד פלטות, זה תביא. למה הוא נוסע? מה הוא צריך את הג'יפ? אני לא מבין. בא, בא, מה אתה לחוץ? זה מה זכרת הזה. טוב מאוד. מישהו משם הזבל הזה. אין, יורים עליך מכל הכיוונים.
יורים מכל הכיוונים. פה על הגג יש מישהו בטוח. איך עולים למעלה? זה למטה. לא, זה בטח על הגג, בטוח הם על הגג. יש חבר'ה על הגג. איך יוצאים מהמקום הזה? איך יוצאים מהמקום הזה? איפה הוא? איך אני אגיע לשם בדיוק? וואו. אני רץ עם הגז. אני רץ עם הגז. אין לי פלטות, אין לי פלטות, זה בעיה. אני אגיע אליהם, אין לי שום בעיה, אני אגיע אליהם, אבל אין לי פלטות. אין לי פלטות וזה לא טוב. נו, איפה החמורים האלה? הנה, צלפים, הלאה. הנה, צלפים. שלי, כסנדי. הלאה, שלוש הלך. רוץ, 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 כמה מתו פה. מישהו רואה אותי, מישהו רואה אותי. שתיים, שלוש הרגתי, שלוש הרגתי אחי. שלוש הרגתי, דודה שלי, הנה, של כל הקבוצה שלו, תראה. בום אחי, בום, כל הקבוצה שלו שחבר. כל הקבוצה שלו. יש לו מזל שהוא בא מאחורי, יש לו מזל שהוא בא מאחורי הכלב הזה, יש לו מזל. כל הקבוצה שלו השקפתי כמעט. את כל הקבוצה שלו כמעט השקפתי. לא יודע, אחי, וורזון זה באמת קשה. קשה, קשה, אתה צריך לשחק פה עם חי, הנה, סתכל. חמור אחו שרמוט, חמור אחו שלי. זהו בקיצור עד לפה עם הוורזון, לא יודע, אני לא, לא, לא יודע, לא, לא בא לי טוב. קשה, הוא קשה, הוא מאפן, אתה צריך אנשים נורמליים לשחק איתם. צריך ליפול אנשים נורמליים. אין, אין פה משהו אחר. לשחק עם הגמורים האלה זה בלתי אפשרי, אתה מפסיד כל שנייה. נתראה בהמשך, ויאללה, ביי.